בחודש הבא ימלאו 10 שנים למותה הטרגי של עופר חזה. לא רק בארץ אנחנו זוכרים אותה, ה-BBC הקדיש תוכנית רדיו לזכרה, ובה נשמעות בפעם הראשונה הקלטות שערכה עופר חזה כמה חודשים לפני מותה, מה שאמור היה להיות בסיס לאלבום בינלאומי נוסף. מחלת האיידס הכריעה אותה כעבור זמן קצר. אסף יחזקאלי מביא את הצלילים שעד עכשיו שכבו בדיסק אי שם בחשפות. כיילת הרוג על אפיקי מים, כנפשי תרוג אליך אלוהים. במלאת עשור למותה של עופרה, מחזיר רדיו 4 של ה-BBC את כל הפעמונים אל גלי האתר. ובאדיבות המפיק המוזיקלי הבריטי, קרייג ליון, הנה סקיצות שהיא קליטה מי שכונתה המדונה של הסול עם המפיק הישראלי רן אביב, 4 חודשים לפני שהלכה לעולמה. סקיצות שמעולם לא פורסמו. Yeah, we'll play a few of the little things that she was working on. There's a couple of little snippets here. I can't believe I'm about to hear. הדיסק עם הסקיצות נסע לאנגליה כנראה עם עופרה עצמה, שם השמיע אותו לבחירים בתעשייה בניסיון לגלגל את הרעיון של אלבום בינלאומי רביעי של שירים תימניים. בתוכנית ה-BBC מספר המפיק הבריטי את גרסתו של בעלה המנוח דורון אשכנזי למותה. כזכור, גרסה זו כוללת סיפור על עירוי דם נגוע באיידס שהדביק אותה כביכול בעת שהושפזה בחול. ומבלי שאיש פוסק בסוגיה הזאת, נעים לשמוע שגם באנגליה עדיין זוכרים ומתרגשים מהצלילים שחלקם עדיין טמון בחשפות, ואולי יזכה יום אחד לצאת לאור ולהיות התקליט האחרון. This would have been the ultimate one for me. It's magical. Yeah, it really is. Thank you so much. קולות מהשמיים.